בשבוע האחרון אנחנו עושים המון מבצעים בעקבות האירועים שקרו. אנחנו מבצעים המון סריקות אמל"ח פה בכפרים. הופכים פה את הכפרים כדי למצוא איזשהו קצה חוט לגבי החבר'ה שנחטפו. מצאנו המון המון נשק, המון רובי ציד, M16, נשקים משופצרים, מחרטות, באמת המון המון אמל"ח. המטרה הראשונה שלנו זה להפעיל לחץ על חמאס ולהראות שאנחנו לא מפסיקים לחפש את אותם חטופים. מה שאנחנו עושים פה באמת משהו שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו, וזה פשוט המדינה שלנו, בשביל זה התגייסנו. הצבא עובד יום ולילה 24/7 כדי למצוא אותם. כשאתה שומע על שלושה נערים שחטפו אותם רק בגלל שהם יהודים, אז כמובן שאתה רוצה להחזיר אותם. אני מרגישה כאילו הם פה מתחת לאף שלנו ואנחנו נמצא אותם בסוף. זה יכול להיות חברים שלי, זה יכול להיות אחים שלי, זה יכול להיות כל בן אדם שאני מכירה. אז הם כבר לא היו על מדים, יתקלו רגע אחורה ויגידו וואלה, עשינו פה איזה משהו חשוב, משהו למען המשפחה שלי, חברים שלי, העיר שלי, המדינה שלי. בסוף המקום שבו אני רוצה לחיות.